שלום לכולם, אנחנו פה במרכז קיפוד בכפר סבא. אני רוצה להראות לכם משהו שכדאי לעשות בגינה, בערוגות, אחרי שיורד גשם. נתקרב קצת. יש פה בערוגה הזאת חצילים שנשארו מהקיץ, עוד אפילו יש פרי, וגם בצל ירוק. אחרי הגשם, מה שקורה שהשכבה העליונה של הערוגה מתחילה להתייבש ונוצר מין קרום כזה לערוגה. אז מה שכדאי לעשות אחרי הגשם זה לקחת מקלטרת או אפילו גם עם האצבעות וטיפה לשבור את השכבה העליונה של הקרקע, לעבור ככה בעדינות בין הצמחים. אם זה שתילים צעירים אז גם להיזהר, לא לפגוע בשורשים, ממש לעבור על כל הערוגה ככה, ושהאדמה תהיה מקולטרת. זה יעזור באוורור ויעזור בספיגה של המים הטפטפות, כי אם זה מתייבש ממש, בעיקר כשהמזג האוויר הוא מתחמם וממש נוצר קרום קשה למעלה, אז הפעולה הזאת של קילטור ממש פותחת את הערוגה שלנו לאוויר ולמים. אפשר עם הילדים לעשות את זה ממש עם האצבעות, ככה ממש בקטנה. אפשר לקרוא לזה לעשות מסאז' לערוגה, ממש ככה. ואפשר להשתמש גם במקלטרות, אבל עם האצבעות זה הכי כיף. בהצלחה. עוד דבר, שאם רוצים למנוע את הפעולה הזאת של קילטור כל הזמן, בנוסף לשאר היתרונות של זה, אפשר לשים חיפוי של עלים יבשים שעכשיו יש בשפע. פשוט לחפות את כל הערוגה בשכבה טובה של עלים יבשים. זה ככה חיקוי של מה שקורה ביער, שאין אדמה חשופה בעצם. אז כל הערוגה היא מחופה, וככה כשהגשם יורד הוא לא נותן מכות לאדמה וגורם להיווצרות של הקרום הזאת, אלא העלים סופגים את המים לאט לאט והם יורדים למטה. בנוסף זה גם שומר על הלחות של הערוגה וגם מפחית חלק מהעשבייה. אז זה מאוד מומלץ.